Hey! היי יוש, שלום. אז אני סתיו, זה אוריאן, אנחנו מפתחים במאנדיי, ובאנו לחלוק איתכם מהניסיון והידע שצברנו בשנים האחרונות על איבי-טסט, ובעיקר מהכישלונות והעבודות הרבות של הרבה כסף שאיבדנו, כאילו כמה מהטעויות הגדולות שעשינו. רגע, לפני זה, בואו נכיר אתכם קצת. אז מי יודע מה זה איבי-טסט? אתם למעלה? כן. מי הריץ איבי-טסט? כתב כאילו איבי-טסט בחייו. סבבה, יש פה נציגות נחמדה. מי עובד בחברה שמריצים באיבי-טסטים? סבבה, סיבן. יש פה הרבה אנשים שכתבו איבי-טסט ולא עבדו בחברה שעושים באיבי-טסטים, זה כאילו... סבבה, מי עשה איזשהו קורס בסטטיסטיקה בחייו, באוניברסיטה, בכללה, יודמי. סבבה, הכל. טוב, מגניב. טוב, אז אני אציג את אוריאן, שנמצא איתי בצוות ביג בריין, שזה צוות במאנדיי שעושה כל מה שקשור לדאטה, כל מיני מילים מפוצצות כאלה כמו Machine Learning, AI, כל כלי דאטה שיש לו צורך בתוך מאנדיי, אז זה מין סטארט-אפ קטן כזה שפועל בתוך מאנדיי, אנחנו מפתחים את הכלים של הדאטה בעצמנו, אז אוריאן הוא הדבר הכי קרוב שיש ל-IC, שזה individual contributor שיש במאנדיי, והשותף הכי טוב לאקטונים ever. כן, ניצחנו בקטן של סעות בהייטק. זו סתיו, היא מלכת האיבי-טסטים הבלתי מעוררת במאנדיי ובכלל, אז כאילו, אם יש לכם שאלות, היא זה. והיא המנהלת של הדאטה סקול שלנו, שזה הבית ספר הדאטה הפנימי של מאנדיי. אנחנו בעצם מלמדים אנשים שלא נוגעים בדאטה בכלל ביום יום, דאטה לרמת להרים קיק אוף לטאסק פורס חדש ולעשות שליפות ולבצע אנליזה. אנחנו גם ספונסרים בדאטאק, שזה הקטון דאטה הכי גדול או היחיד בעצם בארץ, שזה גם שהוא גם מגיע עם דאטה קונף, שזה הכנס דאטה הכי גדול. אז אנחנו יש לנו שם אתגר שהוא מאוד מתאים גם למתחילים וגם לאנשים שמתעניינים ספציפית בביזנס, אז ממליץ להגיע, יהיה מאוד כיף. ואנחנו גם רוצים שם הרצאה גם על A-B טסטים, אבל עם הרבה יותר דגש לדאטה ולסטטיסטיקה. טוב, ונציג אז בממש כמה מילים את מאנדיי. אנחנו עובדים במאנדיי, זה פלטפורמה שעוזרת לצוותים לעבוד טוב יותר ביחד, לנהל את התקשורת והמשימות שלהם בתוך הפלטפורמה הזאת, ככה שכל בן אדם יודע על מה כל אחד אחר עובד מהצוות שלו. יש לנו כאילו צוותים שעובדים איתנו, זה מי כזה חברות לניהול מטוסים, עד סטארט-אפים, מגוון רחב מאוד של אנשים, ואני מספרת את זה כי עוד רגע במצגת אתם תבינו למה זה בעיה לנו בעולם של דאטה ואיבי-טסטים. טוב, אז אחרי שהכרנו אתכם, אותנו ואת מאנדיי, יש פה שתי גרסאות של המוצר, אסור לעשות את זה. שתי גרסאות של מאנדיי. זה דוגמה לאיזשהו איבי-טסט. תנסו למצוא את ההבדל בין שתי הגרסאות האלה. כן, אז זו תשובה נכונה, אבל יותר נכון ההבדל הוא $280,000 כל חודש, אוקיי? השינוי הזה שעשינו, בעצם זה איזשהו A-B טסט שהרצנו, שבזכות זה שאנחנו יודעים למדוד את זה ולהגיד בדיוק בכמה זה העלה לנו את המדדים, אנחנו יודעים להגיד שהדבר הזה העלה לנו את המדדים ב-10%. כל מדדי ה-conversion to paying ועוד כל מיני מדדים בכל חודש, זה, אם קמתים את זה לכסף, זה בעצם הסכום. זה כזה, סתם כדי כאילו להבין בקמצוץ. עכשיו אני אסביר יותר בפירוט על הטסט הזה. אז אנחנו נעשה כזה ABC of A-B testing. A-B test, הדבר הראשון ומקדים ל-A-B test זה שיש היפותזה, שיש איזושהי השערה שאומרים, אני מאמין שאם נעשה את השינוי הבא במוצר, זה יגרום לעלייה במדד מסוים של החברה. אז זה איזושהי היפותזה, השערת האפס, לפני שיוצאים לטסט, חייב לנסח איזושהי היפותזה, להגיד בדיוק מה אתם חושבים שאתם הולכים לשפר, ובכמה אתם חושבים שאתם הולכים לשפר. דבר שני זה שתמיד מריצים טסט,
של שינוי מול קבוצת הביקורת, אוקיי? A זה קבוצת הביקורת, B זה השינוי. לא מריצים נגיד טסט של שני שינויים אחד מול השני, אוקיי? זה תמיד A קבוצת ביקורת, B שינוי. עוד משהו זה שעושים שינוי אחד כל פעם, לא בכמה שזה, כאילו זה קצת, כזה אומרים את זה, אבל זה מאוד קשה ליישם את זה, אבל לנסות לבודד את השינוי שעושים. זה, אם בוחרים איזשהו שינוי, לנסות לעשות אותו כמה שיותר מזרי, כדי לדעת בסוף להגיד שהשינוי שעשיתם הוא מה שגרם לעלייה במדדים. ודבר אחרון זה שכל הדבר הזה צריך את כל התוצאות בסוף. אנחנו נרצה להגיד בוודאות סטטיסטית גבוהה. בשביל בוודאות סטטיסטית אנחנו נצטרך איזשהו גודל מדגם ועוד כל מיני דברים שנראה. אז בטסט הזה, בעצם יש לנו את המערכת, אז יש לנו את הבורד במאנדי, והייתה לנו איזושהי היפותזה שאנשים שנכנסים לבורד מתקשים להבין איך מייצרים תוכן בתוך הבורד. ואנחנו יודעים שלייצר תוכן זה איזשהו ערך מאוד בסיסי במוצר, כי אם הם לא מייצרים תוכן הם לא הבינו את הערך של המוצר ולא יהפכו להיות לקוחות משלמים. אז ההיפותזה הייתה, בואו נדגיש ממש איך מייצרים תוכן, אוקיי? לצורך העניין פה אפשר לייצר תוכן כאן, וכאן ועוד בכל מיני מקומות. אמרנו, אוקיי, ניצור איזשהו כפתור ממש גדול ובולט, שהם יראו איפה מייצרים תוכן, ואז הם ייצרו יותר תוכן, ויהפכו להיות, יכירו את המערכת, ויהפכו להיות לקוחות משלמים. זאת הייתה היפותזה. את השינוי הזה עשינו מול קבוצת ביקורת, קבוצה שלא עשינו עליה שום שינוי, אוקיי? חצי מהאוכלוסייה נחשפה לווריאנט וחצי לקוטרול. עשינו שינוי אחד, כי הוספנו רק את הכפתור הזה, לא הוספנו יחד עם זה איזשהו טול טיפ שמסביר, ואיזשהו ווקטרו שמסביר איך לעשות את זה, או כאילו יכלנו להוסיף עוד דברים שהופכים את הפיצ'ר הזה ליותר טוב, אבל דפנו לעשות את זה כמה שיותר מינימלי. ובסוף שקיבלנו את התוצאות, אז התחלנו לאסוף את הדאטה, וקיבלנו כל מיני observations, קיבלנו כל בן אדם שהגיע לטסט, בעצם הוסיף תוכן או לא הוסיף תוכן, אוקיי? למערכת. את התוצאות האלה מדדנו, ומה שרואים פה זה בעצם איזושהי התפלגות, הדאטה שלנו מתפלג בצורה יחסית נורמלית, יש ב-A-B טסט אתם בדרך כלל צריך להבין איזה התפלגות מסתכלים, יש מפואסון לנורמלי לעוד אלף דברים של סטטיסטיקס 1-on-1 שאני לא הולכת להיכנס אליהם עכשיו, כי יש, כאילו זה דברים שאתם יכולים לבדוק באינטרנט פשוט, ואנחנו מעדיפים לחלוק כזה מהניסיון שלנו. אבל בגדול ככל שיש לנו יותר טראפיק, ככה הדאטה שלנו מתפלג, הדבר הזה יהיה, המרחק פה יהיה יותר קטן, ה-p-value יהיה יותר קטן, שזה בעצם איזשהו חישוב של אינטגרל, שלא מעניין, לא ניכנס אליו, ואם אתם כן רוצים להיכנס לזה יותר לעומק, אז יש ב-Even Miller, שזה אתר מושלם שמסביר הכל על A-B טסט, כאילו כל סוג של A-B טסט, הם המצאו מלא שיטות חדשות, הם מוצאים שיטות חדשות כל יום, כאילו, כן, יופי, תלמו את זה טוב. וסימפל סטטיסטיקס, שזה בעצם איך שמימשנו את זה, שזה ספרייה NPM פקט של נוט, שזה כאילו מה שהשתמשנו כדי לממש את כל הטסט וכל אלה. או שתבואו לדאטה קונף ואנחנו נעשה את זה. ושם נרחיב יותר על הדברים האלה, כן. סבבה. אז בסוף את הטסט הזה שראינו מקודם, היינו צריכים איזשהו גודל מדגם של 50 אלף חשבונות בכל וריאנט, כדי לקבל את הסטטיסטיקלי סיגניפיקנט עם האפליפט שקיבלנו. סבבה. אז עוד איזושהי נקודה ממש ממש חשובה ב-A-B טסט, שהמטרה של A-B טסט היא ללמוד. ואם הווריאנט הפסיד או ניצח, זה מעולה. אם הוא הפסיד או ניצח, הצלחנו בטסט, אוקיי? גם אם הוא הפסיד, הצלחנו בטסט, וגם אם הוא ניצח, הפסדנו בטסט, הצלחנו בטסט, כי המטרה שלנו היא ללמוד, ואם הצלחנו להסיק איזושהי מסקנה מהדאטה לגבי היוזרים שלנו, זה מוביל אותנו לצעד אחד קדימה, להבין קצת יותר טוב את היוזרים. סבבה, מגניב. הבנתם בנאט של A-B טסט, מיושר פה על כולם, יופי. טוב, אז זה דוגמה אמרנו לטסט אחד, הוא מייצר שתי גרסאות, אם יש לנו שני טסטים שרצים במקביל, זה מייצר ארבע גרסאות של המוצר, עכשיו ננסה איזה משחק, כמה גרסאות יש עכשיו ברגע זה למנדי באוויר, מי חושב יותר מ-20? אוקיי, מי חושב יותר מ-1,000? מי חושב יותר ממיליון? 137 מיליארד, 438 מיליארד.
גזיליון טסטים, גזיליון וגרסאות של המוצר באוויר, מה שאומר שכנראה אפילו אין יוזר אחד לכל גרסה, והסיבה היא שאנחנו בודקים כל דבר בייבי טסט, כל דבר שיש לנו מספיק טראפיק כדי לבדוק בייבי טסט, אנחנו בודקים בייבי טסט, בין אם זה בג פיקס, לפיצ'ר חדש, לשינוי בטרמינולוגיה, אנחנו ממש בודקים הכל. ובעצם עכשיו יש לנו ברגע זה 37 טסטים שחיים באוויר ברגע זה, אז מייצר את הגזיליון, the mounts of test versions של המוצר. טוב, אז אם ה-$280,000 דולר בחודש לא שכנעים אתכם, אז אני אתן לכם עוד 4 סיבות ללמה אתם צריכים עכשיו בחברה שלכם לעשות A-B טסטים. הסיבה הראשונה היא ש-A-B טסטים הם בסופו של דבר טסטים, זה ממש כמו ספקים בקוד, הם מאפשרים לנו לרוץ ולוודא שאנחנו לא שוברים שום דבר, לא לשבור שום דבר בלונג טרם של החברה, אנחנו לא מורידים את המדדים, אנחנו לא מורידים את כמות היוזרים, הם מאפשרים ליצור מוצר יותר טוב באופן אובייקטיבי, מדוד. הם מאפשרים לדעת את האימפקט של כל פיצ'ר, ככה אנחנו יודעים איזה פיצ'רים עבדו יותר טוב, איזה פיצ'רים עבדו פחות טוב, ולפי זה גם לפתח את הפיצ'רים בהתאם לטסטים שהרצנו. והדבר הכי חשוב זה שמעבירים את השיחה מדעה לדאטה. כבר זה לא עניין של לשבת בישיבה ולהגיד, אני חושב שהפיצ'ר הזה יהיה חשוב, אני יודע שהפיצ'ר הזה יהיה חשוב, אתם יכולים להציג במספר כמה הפיצ'ר הזה עזר או לא עזר לחברה. במאנדי ספציפית פיתחנו מערכת A-B טסטינג פנימית, יש מערכות חיצוניות שאפשר להשתמש בהן להתממשק אליהן, אבל בסופו של דבר כל מערכת A-B טסטינג היא בנויה משלד בסיסי של 4 דברים. קודם כל צריך איזשהו יוזר או ויזיטור או אקאונט, צריך איזושהי ישות שעליה אנחנו מריצים את הטסט. אנחנו צריכים להחליט איזה יוזר מקבל את הקונטרול, את וריאנט A, ואיזה יוזר מקבל את השינוי, את B. עכשיו ההחלטה הזאת צריכה להיות קודם כל דטרמיניסטית, תמיד אותו יוזר לאותו טסט אמור לקבל את אותו דבר, לא יכול להיות שהוא ייכנס פעם אחת ותהיה לו חוויה אחרת ופעם אחרת חוויה שונה. זה חייב להיות רנדומלי וזה חייב להיות להיות שווה, אנחנו לא יכולים שקבוצה אחת תהיה 75% או 25%. אז זו דוגמה לפונקציית ספליט שעבדה לנו טוב לפני 3 שנים. ועכשיו היא כבר לא עובדת טוב. מישהו יש לו השגות ללמה? מה יכול להיות בעתי? על הנומרי? ספציפית לא, היוזר ID שלנו הוא מספרי. זה שירותים עם החלוקה הזאת? כן, בסופו של דבר, אז אמרת שזה שרירותי מדי, בסופו של דבר זה סוג של, זה הכיוון, בסופו של דבר מה שזה אומר שאותו יוזר, הוא מהרגע שהוא נרשם במערכת, בגלל שזה המזהה החד חד ערכי שלו, הוא תמיד יהיה או ב-A או ב-B, או שתמיד הוא יקבל 1 במודול 2, או שהוא תמיד יקבל 0, לא משנה מה הטסט, וזה אומר שקבוצה אחת של יוזרים, 50% מהיוזרים, תמיד יקבלו את כל הטסטים, את כל הווריאנט, וקבוצה אחרת יקבלו את כל הקונטרול. היינו צריכים לעבור לפונקציית ספליט קצת יותר מתוחכמת, שכוללת, מכניסה למשוואה גם את השם של הטסט, ככה שאנחנו יכולים שיוזר מסוים עבור טסטים שונים, אולי הוא יהיה בקונטרול, אולי הוא יהיה בווריאנט. איך שעשינו את זה, רצנו hash function, חיברנו את ה-user ID ואת הטסט נאים, רצנו עליו hash function כדי שאנחנו נוכל להפוך אותו למספר הקסה דצימלי. את המספר הזה היינו צריכים להמיר למספר אינטג'ר, כי זה מספר הקסה דצימלי הוא סטרינגי ואנחנו רוצים להיות יכולים לחלק את זה ב-2, להחליט אם זה 0 או 1. ואחת הבעיות שנתקלנו בהם זה שהש פונקשן מרפד מצד ימין באפסים. אז מה שקרה זה שכל פעם עשינו מודול 2 ותמיד כולם הלכו ל-0, כי כל המספרים מזוגים מתחלקים 2. אז היינו צריכים בעצם להבין כמה אפסים כאלה יש לנו, והיינו צריכים לחלק את זה במספר מאוד גדול כמספר האפסים, כדי שאנחנו נוכל להגיע למספר האמיתי. ובעצם הפונקציה הזאת זו הפונקציה שכרגע יש לנו שמחלקת. כן. איך? יש מיינגרופ? זה אומר שאלה שחושבים נחתים על טסט פרושר, לא? כן. אין לנו, אם אתה שואל אם יש לנו קבוצה נקייה, סליחה, אם יש לנו מיינגרופ, הכוונה היא קבוצה סטרילית, אז בדיוק עכשיו אנחנו עובדים על זה, הוא יגיע לזה עוד מעט.
אחרי זה, אחרי שהחלטנו איזה יוזר עבור טסט מסוים, באיזה וריאנט הוא נמצא, אם הוא נמצא בווריאנט A או בווריאנט B, יש את החלק ממש בקומפוננטה שאנחנו יכולים להחליט איזה קומפוננטה להציג לו, זה if else כזה פשוט. ואחר כך החלק הכי חשוב מבחינת ביג ברן לפחות, זה הטרקר שלנו, שהוא מאפשר לנו לעקוב אחרי הפעילות של האנשים במוצר, ככה שזה קטע קוד מהטרקר. ככה אנחנו יכולים לדעת איך האנשים משתמשים במוצר, למצוא את הפאטרנס, למצוא באיזה פיצ'רים הם משתמשים הכי הרבה, והאם הטסט הצליח או לא. זה יכול להיות מסיינין, דרך סקרול והאבר, ועד ליצירת תוכן ואוטומציות ואינטגרציות. בתיאוריה זה נשמע מאוד פשוט, ארבעה שלבים די קלים להסבר, אבל בפועל זה קשה. נכוונו על בשרנו מהרבה בעיות, ובאנו שאתם לא תצטרכו לחוות את החוויות שאנחנו חווינו. אז זה ארבעה שיעורים שאנחנו למדנו. נתחיל מ-Overlapping Tests. זה תהליך הסיינאפ שלנו, הוא מורכב מארבעה שלבים. בשלב הראשון, היוזר מכניס פרטים על עצמו, בשלב השני הוא מכניס פרטים על הצוות שלו, אחר כך הוא אומר מה הוא בא לעשות ב-Monday, ואז הוא בוחר שם לאקאונט שלו. לא תהליך סיינאפ כזה ארוך. הבעיה היא שכשהיוזר נמצא בסיינאפ הוא לא באמת יודע כמה ארוך הסיינאפ, הוא רק מקבל עוד ועוד מסכים. אז הייתה היפותזה מאוד חזקה, שאם אנחנו נראה לו באיזה שלב הוא נמצא, וכמה שלבים עוד נשארים לו, יש יותר סיכוי שהוא יסיים את הסיינאפ. למישהו יש השערה בכמה שיפרנו את המדדים בטסט הזה? 60%. טוב, אז הטסט הזה הוריד את המדדים שלנו ב-4%. עכשיו אני אספר לכם על עוד טסט. בסופו של דבר יש ב-Monday פיצ'ר שמאפשר להוסיף את הלוגו של החברה, של החברה שמשתמשת ב-Monday. ממש במוצר, זה מאפשר להכניס את Monday לתוך האקוסיסטם, זה גורם לאנשים קשר ל-Monday, הם מרגישים שזה ממש חלק מהחברה שלהם. ובאמת אנחנו ראינו שככל שיותר אנשים במהלך הטרייל מוסיפים לוגו למוצר, אז הם באמת הופכים ללקוחות משלמים בסבירות גבוהה יותר. אז אמרנו, טוב, בתאריך סיינאפ, נציע להם כבר להוסיף את הלוגו כבר שם. אם נציע להם, יש יותר סיכוי שהם יוסיפו, ויש יותר סיכוי שהם יפכו ללקוחות משלמים. יש לכם מושג בכמה הטסט הזה שינה? לא. זה בדרגה מובד, אני חושב שזה על אלה, אני אצליח אותו. הוריד ב-11%. 11% זה המון, כאילו, זה לא נורמלי. לא הצלחנו להבין מה קורה פה. זה שתי היפותזות מאוד חזקות, שכאילו, הן די ברורות למה הן אמורות לעבוד. לא הצלחנו להבין למה זה לא, כאילו, למה הטסטים האלה ירדו. מה שבפועל קרה זה שני הטסטים האלה רצו במקביל. כמו שאמרנו קודם, כל טסט מייצר שתי גרסאות ל-Monday, שני טסטים רצו, אז פה פרטנו לכם, פה פרטנו לכם את ארבע הגרסאות שנוצרו, גרסה שאף וריאנט לא נכנס, גרסה שרק הלוגו נכנס, שרק הסטפס נכנס, וששניהם נכנסו. וראינו באמת שהיוזרים שנחשפו רק ללוגו, התקנברטו יותר ב-4% לסטפס ב-11%, וביחד, האחוזי קונברז'ן ירדו ב-15%. הסיבה לזה היא שזה הווריאנט הבעייתי. מה שקרה זה שהראינו לאנשים את כמה שלבים נשארו להם לסיינאפ, אבל הוספנו להם שלב לסיינאפ. אז עכשיו הסיינאפ במקום ארבעה שלבים קצרים, זה נראה קצת יותר מייגע, חמישה שלבים. אנשים מתבאסים כשהם רואים סיינאפ כזה ארוך ויוצאים. אז המסקנה היא שאנחנו לא יכולים להריץ אותם במקביל. מה שעשינו כדי לפתור את זה, זה חילקנו את כל האוכלוסייה, את כל היוזרים של Monday ל-8 קבוצות. את 8 הקבוצות האלה חילקנו ל-2, שתי קבוצות של 4, וכל אחת מהקבוצות של 4 חילקנו לקבוצות של 2. מה שזה אפשרנו זה להפריד באופן מוחלט את היוזרים שנחשפים לטסט של הלוגו, והיוזרים שנחשפים לטסט של הסטפס. ככה אנחנו יודעים שאין השפעה. מה שבפועל אנחנו עושים זה לא באמת עם 8 קבוצות, זה עם 100 קבוצות, וזה יכול להיות יותר, זה תלוי בכמה גרנולריות אתם רוצים, כמה טראפיק יש לכם שאתם יכולים לעבוד איתו, אבל מה שזה מאפשר לנו זה להגיד ש-50% קבוצה 0 עד 49 נמצאים בטסט הזה, וקבוצה 50 עד 99 נמצאים בטסט הזה, וככה אנחנו, זהו בעצם הפונקציה שבודקת את זה. כן, יש שאלה. מעניין אותי לשאול איך כמעט חלקתם לקבוצות.
אז שאלו על פי מחלק מהקבוצות, אז פה אפשר ממש לראות את הפונקציה שמחלקת בסופו של דבר הקבוצות. אנחנו ממש עושים את המודול 100. אז זה בגלל שאנחנו עושים את זה על כל האוכלוסייה, אין את הבעיה שראינו בספליט פונקשן, אנחנו יודעים שזה יתחלק לנו באופן אחיד. יש להם, אין להם אקאונט איי-די, אצלנו זה נוצר להם יוזר איי-די בשנייה שמכניסים את האימייל, שזה עוד באומפייג' הזה. יש לנו, כאילו, גם ויזיטור איי-די, יש לנו טסטים על הישות הזאת, יש לנו כאילו כמה ישויות במערכת. עכשיו אנחנו עובדים בדיוק על מה ששאלה פה קודם, אנחנו עובדים על לייצר קבוצה סטרילית של קונטרול, שכל הטסטים יושבו אליה. מה שזה מאפשר לנו זה שאתם רואים פה את הקבוצה שקודם. כן, אז הקבוצה שפה, ה-0.3 שנתן אותם לקונטרול, אנחנו נוכל להשתמש בהם לעוד טסט, לעוד וריאנט, ולהשוות את זה ישירות ל-4.6. עכשיו אנחנו עובדים על זה להכניס את זה יותר. עלתה שאלה אם אנחנו נותנים זמן צינון בין טסט לטסט. זה תלוי באיזה חלק במערכת הטסט עלה, כי יש לנו טסטים גם בסיינאפ, גם בבורד עצמו, בהרבה מקומות. זה מאוד תלוי, אני לא חושב שיש משהו מוגדר ממש. כשאתה תגיע לחלק של הפרוקסי, אז זה בדיוק, אתה דבר על זה. אתה תמיד מקדים אותנו ב... הוא שתום. אז באמת אחרי שהרצנו את זה שוב בנפרד, ראינו שהטסט של הסטפס שיפר ב-11%, הטסט של הלוגו שיפר ב-4%, ואם אתם תוהים, בחרנו בטסט ששיפר יותר. אם אנחנו נרצה בהמשך, אנחנו נוכל לבדוק שוב את הטסט של הלוגו, אבל עכשיו הקונטרול שלנו כבר הכיל את הסטפס, אז זה יהיה פחות בעייתי. בסך הכל, 20,000 יוזרים נחשפו לווריאנט הבעייתי, שהוריד ב-15%, זה עלה לנו $150,000, שזה היה מבאס. שאלות? כן. אז השאלה שעלתה זה שאנחנו בעצם הראינו שיכול להיות טסט שהפסיד, ואז הפיצ'ר שפיתחו השקיעו בו שעות אדם, אז הוא לא ייכנס למערכת. איך באים ומוכרים את זה בעצם? כאילו מה, איך אפשר להצדיק את זה? אז ההצדקה בסופו של דבר זה שזה הדבר הנכון אובייקטיבית, זה מה שהדאטה מראה. זה בדיוק ההבדל בין דעה לדאטה, וזה הנקודה בעיניי הכי חשובה ב-A/B טסטים. ומאוד חשוב ב-A/B טסטים, זה העניין הזה של לא להיקשר לקוד שלך. זה קורה לנו המון שאנשים מפתחים קוד והוא פשוט הולך לפח. וכאילו זה מבאס, כן? זה ברור לכל מי שמפתח שזה מבאס, אבל זה חשוב לא להיקשר. אני חושבת שבצוות גרו זה כאילו 50%, למעלה מ-50% מהקוד שהמפתחים כותבים, הולך לפח, כאילו כזה. אז באמת עדיף לא להיקשר. לא נקשרים לווריאנט, זה כאילו, זה הדבר הכי גרוע שאתה יכול לעשות, להיקשר לווריאנט. החלוקה לקבוצות היא שרירותית עדיין, אתם לא עושים איזה חלוקה קצת יותר מתוחכמת כאילו, לא יודע, גברים, נשים, דברים כאלה? האם החלוקה היא לא שרירותית, כאילו שבגלל שהיא שרירותית, האם זה לא בעיה, אם רוצים לעשות שחלוקה יותר מתוחכמת. אז בעצם הנקודה נראה לי כאילו הכי חשובה ב-A/B טסט זה שזה חייב להיות רנדומלי לחלוטין, אתה חייב לקבל, כאילו אם אנחנו... אתה מתכוון אולי לחלק לסגמנטים, נגיד גברים, ואת הגברים לחלק 50-50, נשים, ואת הנשים לחלק 50-50. אז כן, זה נכון. אם נעשה את זה, זה יקל עלינו בדבר שאנחנו נראה בשיעור הבא, אז אני אגיע לזה ואז נדבר על זה עוד קצת. אנחנו לא עושים את זה היום, אנחנו מחלקים שרירותי לגמרי, אבל משהו שחשוב להבין זה שחייב שהחלוקה תהיה שרירותית בין קבוצות. כאילו, גם אם אני מראש מחליטה שאני מחלקת שרירותית בין גברים ונשים, ואני לא יכולה להחליט שגברים הולכים ל... A ונשים הולכים, לא הולכות ל-B, נגיד. זה פשוט ישפיע על הטסט, אם יש סיבה שחילקת את זה, אז יכול להיות שזה ישפיע על וריאנט A ו-B. טוב, אז עוד שיעור שכזה חווינו על בשרנו זה שאנחנו צריכים להכיר את הסטטיסטיקה לימיט שלנו. אני אסביר למה אני מתכוונת. אז בטסט שאוריאן דיבר עליו מקודם, אז היה לנו את החלק הזה שעודדנו את היוזרים להוסיף את הלוגו בשלב של הסיינאפ. ובעצם באמת ההיפותזה הייתה זה שאם הם יוסיפו את הלוגו, הם יקשרו יותר למוצר, זה יכניס יותר לאקוסיסטם, וכל בן אדם שיצטרף למוצר יקשר יותר, והפכו להיות יותר לקוחות משלמים. וזה באמת עשה את זה. העלה לנו את המדדים, העלה לנו את ה-conversion to paying, את המדד של לקוחות המשלמים ב-4%. וכשאנחנו מסתכלים על דאטה, אנחנו תמיד כאילו חופרים קצת יותר על העומק, אז הסתכלנו לראות מה זה עוד שיפר, מה זה עוד הזיז, חוץ מה-main KPI שלנו, ממה שרצינו להפתם.
וראינו שזה לא הגדיל בכלל אפס אחוז את כמות הלוגויים. אנשים לא הוסיפו יותר לוגויים, אוקיי? אז כאילו, רגע, היה לנו היפותזה. ההיפותזה הייתה שאם יוזרים הוסיפו יותר לוגויים, אז יעלה את המדדים, אבל בעצם אנחנו קוראים לזה execution KPI, לא קרה, אנשים לא הוסיפו את הלוגו שלהם יותר. אז כאילו, אוקיי, אולי אנחנו מודדים משהו לא נכון, אולי A-B טסטול מחזיר תוצאה שגויה, אולי סטטיסטיקה לא נכונה, לא יודעת, משהו מהדבר הזה חייב להתקיים. אז עשינו איזה... לנו אין בגים. אז עשינו עוד טסט, שהוא בעצם טסט שבא לבדוק את A-B טסטול. ובטסט הזה קבוצה אחת קיבלה את הווריאנט הזה, קבוצה שנייה קיבלה את הווריאנט הזה, מישהו רואה את ההבדל ביניהם? אין. נכון מאוד. הם בדיוק אותו וריאנט, אוקיי? עשינו משהו מהפכאי, אותו וריאנט לשניהם, אנחנו בודקים את A-B טסטול, שמים AA טסט, אוקיי? המטרה שלנו בעצם היא לבדוק שלא קיבלנו שקבוצה אחת יותר טובה מהשנייה, בוודאות סטטיסטית גבוהה, כי אם היא טובה יותר, קבוצה אחת מהשנייה, אז משהו לא בסדר באיך שאנחנו מסתכלים על התוצאות. ואז קיבלנו את התוצאות, וקרה משהו ממש מוזר. קבוצה אחת ניצחה את הקבוצה השנייה ב-5% בוודאות סטטיסטית ממש גבוהה. מה? You should get that. אוקיי. אז, כן, אז, יסקי, אני אדבר בעברית בעצם. הוא שואל אם אנחנו צריכים לקבל את זה. אז אנחנו שמנו איזשהו גודל מדגם, זה הגיע לגודל המדגם, ועדיין קיבלנו את הוודאות סטטיסטית. היה לנו מוזר, אמרנו, אוקיי, אז כנראה אומר שיש איזשהם מספרים שבהם אנחנו לא יכולים להסתכל על התוצאות. עשינו את הבדיקה הזאת שוב ושוב ושוב, עשינו ממש כמו סטטיסטיקה לסטטיסטיקה, עשינו סמפלינג כדי להבין, בעצם לא באמת הרצנו את הטסטים האלה, כתבנו איזשהו סקריפט שמדמה כאילו שאנחנו עושים את הטסט הזה ומחלקים ל-A ו-A, והרצנו את זה אין סוף פעמים, אספנו המון המון דגימות, ובעצם ראינו שאנחנו מקבלים בסופו של דבר עד 5% סטייה על כל אחד מהטסטים שלנו ב-AA טסט. מה שזה אומר, המסקנה שזה בשבילנו הייתה, שאנחנו לא יכולים למדוד תוצאות שמראות לנו מתחת אם יש לנו מתחת ל-5% אפליפט, מה שזה אומר, זה יכול להיות מקרי. כן, אז בעצם זה, אבל סטיית, לא, סרי, סטיית התקן, זה פונקציה שונה. אם אנחנו מסתכלים על, מודדים, בודקים את סטיית התקן, אז אנחנו כאילו מסתכלים על הסטטיסטיקה סיגניפיקנט, מה נגיד הרווח סמך, ומקבלים שה-A מנצח את B נגיד, אם זה טסט שרץ במערכת, ש-A מנצח את B בוודאות סטטיסטית גבוהה, זה אומר שהרווח סמך רחוק מספיק אחד מהשני. אז אני אומרת, עשינו את ה-AA טסט וקיבלנו שהוא רחוק אחד מהשני על AA, על גודל טראפיק שהיה צריך להגיע אליו, זה כאילו, נפגשנו עם כאילו מיטב החברות, כולם לא האמינו לנו שזה קורה לנו בדאטה, שזה כאילו באחוזים כאלה גבוהים, וכאילו פשוט בגלל שהרצנו את זה כל כך הרבה פעמים, הבנו שבגלל שהדאטה שלנו מאוד משתנה, אוקיי? יש לנו כל יום, יש לנו מיקס מאוד גדול, יש לנו שונות מאוד גדולה בתוך האוכלוסייה, וגם מה שאתה דיברת עליו מקודם, אם היינו מחלקים טוב יותר, אולי, את הטראפיק שלנו, ואומרים שלכל סגמנט יהיה באמת 50-50, ולא תהיה שונות כל כך גדולה בין הקבוצות, אז יכול להיות שזה היה מביא לזה שהאחוז הזה היה הרבה יותר נמוך. אז בעצם כל הטסטים שהרצנו עד אותה תקופה, ושקיבלנו עליהם את ה-5%, עד 5% האפליפט האלה, לא באמת שיפרו. וכסף שחשבנו שהרווחנו, לא באמת הרווחנו. אבל יותר גרוע מזה, זה שקיבלנו החלטות שהן כאילו מבוססות על דאטה, והן לא באמת נכונות. אז כאילו מה שההמלצה שלי מהדבר הזה זה פשוט להריץ AA טסט על הדאטה שלכם כדי לבדוק מה השונות באוכלוסייה כשבאים להריץ AB טסט, כדי להבין מה המדדים, איזה בנצ'מרקים למדדים שלכם ל-KPI שאתם רוצים להפתם לפני שמריצים AB טסט, וזה יעזור לכם להבין מתי זה מקרי לחלוטין התוצאות האלה, ומתי זה כנראה בסבירות גבוהה יותר לא מכירה לחלוטין. שאלות על החלק הזה? סבבה. יש שאלה. כן, סבבה.
אז איך אתם מסתמכים על זה? רק במידה וזה מעל 5%, אז אתם אומרים, אוקיי, זה אומר משהו? אז פתרנו את זה בכמה דרכים. אחד הדרכים היה להבין באמת שיש את המעל 5%, אבל זה לא הדרך היחידה. יש לנו עוד משהו שנקרא bootstrap לריזולט. אנחנו עושים סמפלינג ל-A ול-B, לוקחים, עושים הרבה מאוד דגימות מתוך הטראפיק של האוכלוסייה. זה עוזר לנו להבין האם באמת התוצאות היו מקריות או לא. עוד דרך זה לקחת את כל הטראפיק של הטסט ולייצר כאילו AA טסט מהטראפיק של הטסט, כדי להבין את השונות בדאטה הספציפי של אותו טסט שרץ. אז בעצם יש לנו כזה איזה 5 מדדים כאלה שאנחנו מריצים על כל טסט מעבר לסטטיסטיקלי סיגניפיקנט המקובל, כדי לקבל ודאות גבוהה יותר. השיעור השלישי שלמדנו על בשרנו זה שאנחנו חייבים לקצר את הזמן של הטסטים שלנו. נחזור רגע אחורה, אנחנו כל הזמן אומרים מדדים, מדדים. בסופו של דבר, המדדים זה KPI, Key Performance Indicator, שזה מה שאנחנו מכוונים לשפר בטסט. ה-KPI, אחד מה-KPI זה המרכזיים שלנו, זה אחוז מהסיינאפים שהפכו ללקוחות משלמים, או Conversion to Paying, שמעתם אותנו אומרים את זה כמה פעמים. עכשיו, כמו נטפליקס ו... המון חברות אחרות, יש לנו תקופת טרייל. התקופת טרייל שלנו היא 14 יום שהלקוחות לא משלמים והם יכולים לבדוק את המוצר. מה שגורר שבסופו של דבר רוב הלקוחות מנצלים את כל תקופת הטרייל ומשלמים רק באזור היום 14. הבעיה בזה זה שזה אומר שאם יש לנו טסט שמתחיל כשהבן אדם נכנס, נרשם פעם ראשונה, אנחנו נצטרך לחכות 14 יום כדי לדעת אם הוא שילם לנו, שזה בסופו של דבר ה-KPI המרכזי שלנו. אז נדבר רגע על כמה עולה לנו להריץ A-B טסט. A-B טסט ליום אחד עולה לנו $15,000 ול-14 יום $200,000. הסיבה לזה זה שאנחנו מחלקים את האוכלוסייה 50-50. אם A-B טסט מוצלח, אז זה אומר שיש 50% מהאוכלוסייה שלא נחשפים ל-A-B טסט הזה והמדדים שלהם לא עולים. אם הוא נכשל, אז יש 50% מהאוכלוסייה שכן נחשפים ל-A-B טסט והמדדים שלהם יורדים. אז אנחנו רוצים כמה שיותר לקצר את הזמן הזה. מה שאנחנו צריכים לעשות זה למצוא דרך לחזות את ה-KPI שלנו ביום 14 בפחות מ-14 יום. ובזה אנחנו משתמשים ב-KPI שקוראים לו Proxy KPI. אנחנו מוצאים קורלציה גבוהה בין KPI שאנחנו יכולים למדוד די מהר, במקרה שלנו 3 ימים, ל-KPI הסופי שלנו. הפרוקסי KPI במקרה הזה הוא, קוראים לו Activation, שזה כמות הפולסים, או כמות האייטמים, סליחה, שהמשתמש יצר בשלושת הימים הראשונים שלו. וכמו שאפשר לראות, ככל שהוא יצר יותר, ככה יש יותר סיכוי שישלם. זה מאפשר לנו לקצר את זמן הטסטים מ-14 יום ל-3 ימים, וככה אנחנו יכולים בוודאות סטטיסטית גבוהה לדעת לסגור את הטסט הרבה יותר מהר. זה מאפשר לנו גם לחסוך את כל הכסף הזה שראיתם של 14 יום, וגם לרוץ הרבה יותר מהר. אנחנו יכולים לשחרר את האוכלוסייה הזאת שאנחנו תופסים את הטסט לעוד טסטים אחרים. שאלות? נניח שאתם מוסיפים פיצ'ר שרק אחרי 3 ימים משפיע בעצם על המשתמשים, אתם לא תגידו את זה הפעם. אם אנחנו מוסיפים פיצ'ר שרק אחרי 3 ימים משפיע על המשתמשים, אנחנו לא נראה את זה בכלל. אז כמובן זה תלוי טסט, יש טסטים שה-KPI שלהם הוא לא conversion to paying, יש A-B טסטים שאנחנו בוחרים פרוקסי KPI אחר, זה מאוד תלוי בזה, אבל ספציפית פה אנחנו מדברים על שינוי ממש במוצר מהרגע הראשון שהבן אדם נחשף אליו. אני אכנס לזה, אז אנחנו תמיד מודדים מרגע החלוקה של הטסט, לא מרגע יצירת החשבון, וכשעושים את האיבנט הזה שאוריאן דיבר עליו בהתחלה של הדרו, אז אנחנו עושים את זה כמה שיותר קרוב לרגע החלוקה של הטסט. אז בדרך כלל, אם הוא נחשף לפיצ'ר הזה ביום השלישי, אנחנו נראה את האיבנט ביום השלישי, ורק מאז נתחיל למדוד. סבבה? זה כאילו, אז לא מודדים את זה מהיום הראשון. אז התקופת נעילה הזאת, ש-14 יום, זה בהנחה וזה טסט שנחשפים אליו בהתחלה. זהו. יופי, אז דקה זה השיעור האחרון באמת, שזה ממש מתקשר למה שדיברת עליו מקודם, וזה שאפורט לא שווה אימפקט, שזה כאילו סופר אובייס בעיניי, ויש לי כזה כמה דברים שממש מוכיחים את זה, וזה כמה טסטים, דוגמאות לכמה טסטים שעשינו, שממש מעד שעות פיתוח ושינו ממש דברים לטובה או לרע. אז הדוגמה הבאה זה
יש לנו איזושהי קומפוננטה של תשלום, ברגע שיוזר מגיע לשלם, תשלום מלא מלא בחירות לעשות, הוא צריך לבחור כמה יוזרים, ואיזה תקופת זמן, ואיזה סוג של חבילה הוא רוצה לקנות, אז אמרנו, אוקיי, שנייה לפני שהוא יוצא לדרך, נחזק אותו, ונראה לו איזה סושיאל פרוף, אוקיי, קומפוננטה אחת, תמונה, כמה לוגויים, כאילו, ממש כאילו אולי רבע שעת פיתוח, והווריאנט הזה שיפר את המדדים של החברה ב-8%, שזה כאילו פסיכי. פשוט הראינו להם כזה שנייה לפני שהם יצאו לדרך, כמה מהחברות הגדולות והמקורות שמשלמות לנו, כדי שהם יהיה להם קצת פחות קשה לעשות את כל השלב הזה. עוד דוגמה, זה בעצם בשביל הדוגמה הזאת אני צריכה לספר לכם, זה סיפור קצר, פעם קראו לנו The Pulse, שינינו את השם לפני שנה וחצי למנדי, כשקראו לנו The Pulse, חשבנו שמאוד הגיוני שכל שורת תוכן במערכת תיקרא פולס, אוקיי? אז בכל מקום היה כתוב Edit a Pulse, Create a Pulse, New Pulse, ואנחנו הבנו את זה, היוזרים שלנו כנראה קצת פחות, אז עשינו טסט של 10 שורות קוד, כי זה קוד שנכתב ממש מזמן, עכשיו זה בלי דיפלוי, זה בקונפיג, אבל אז השינוי פשוט היה לשנות את זה מפולס לאייטם, אוקיי? הדבר הזה שינה לנו את המדדים ב-10%, אנשים פתאום הבינו מה קורה במערכת, כאילו, מי יודע מה זה פולס. ועוד איזה דוגמה, זה איזשהו בג פיקס שמישהו עשה, והוא החליט להעלות את זה בטסט, במזל, כאילו אנחנו כן מעודדים להעלות הרבה דברים בטסט, אבל יש לנו איזה education כזה וידאו, כשנכנסים למערכת, והכפתור בק היה מוביל לבורד במקום ל-help center. זה היה איזה בג, כאילו. הוא תיקן את הבג הזה, וזה הוריד ב-10% את המדדים, כי פשוט אנשים במקום להגיע למערכת בעמוד הראשון שהם נכנסים למנדי, הם הגיעו ל-help center, שזה איזה פיצ'ר שלא בדיוק פותח עד הסוף בשום שלב, וזה משהו שכנראה לא היינו עולים, כאילו לא היינו עולים עליו אם לא היינו עושים את זה ב-AB טסט, וגם אם הוא היה, אז הוא פשוט היה דופק את המספרים של החברה, אז כאילו ממש סבבה לוותר על השורת קוד הזאת שהוא עשה. כן. זהו, תודה רבה. תודה רבה לאוריאן ולסתיו.